שלום כבוד הרב, תסתכלו מצד שמאל, יום הדין ממש מתקרב, לרב יש עצה איך לנקות את הכתמים מהנשמה שלנו? אומר הרב, לרשום איכן יש תקלות, חסרונות, מידות לא טובות, מצוות בלתי מושלמות ולתקן, והרשימה ארוכה וצריכים להתחיל. השואל, מהי עבודת האדם הנכונה בראש השנה? אומר הרב, להתפלל עם כוונה בלב, בהתעוררות ובהתלהבות. אני מוסיף, מה קורה עם בן אדם? הוא לא רגיל ללכת לבית כנסת. אתה לא רגיל ללכת לבית כנסת בכל זאת. תעשה פאוז מהחיים, תלך לבית כנסת, קח סידור, ופשוט תעקוב אחרי מה שהשליח ציבור אומר. תעשה התבודדות, תעשה מדיטציה, דבר עם בורא עולם. אתם תופתעו מאוד, אבל יעלו דמעות בעיניים. למה? כי זה מזון לנשמה. פתאום הנשמה מבינה שיש משפט, אז זה ככה גורם להתעוררות. על מה לשים את הדגש בתפילה? עיקר הדגש יהיה על תפילות העמידה, כי הפיוטים באים לעורר הלבבות, והם רק כלים לכוונה בעמידה. מה מהות היום, שואלים את הרב? העיקרון היום להמליך את הקדוש ברוך הוא, את אבינו שבשמיים, על כל איבר ואיבר, על הפרנסה, על העבודה, על ההצלחה, על הבריאות, על המשפחה, על העולם, כל הרשויות למיניהן, השלטונות, הממשלות בעולם, הכל בידו של הקדוש ברוך הוא, ולפי מעשינו, כך הוא גוזר ומחליט. שואל, באמת יש לנו כוח לשנות, כבוד הרב? הכל בידינו. כפי שנשפר את מעשינו, כך נצליח יותר. זה יום בו השם יתברך עיניו פקוחות על כל פרט, על כל צעד ועל כל מעשה, מחשבה ופעולה. מכל סוג שהוא, אשר בו נפעל. לכן צריכים זהירות יתרה לבטל את רצוננו מפני רצונו. עכשיו תחזרו דף אחד אחורה. שאלו פה, יש עצות לזכות לשנה טובה מהרב המקובל, הרב יוסף ביטון. שואלים אותו, שלום כבוד הרב, בשבוע הבא יחול בעזרת השם ראש השנה, זה עוד יומיים, יש לרב עצה טובה לזכות בדין? הוא אומר, העצה הייעוצה שלימדו אותנו רבותינו הקדושים היא תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אתם זוכרים מה אנחנו למדנו? תשובה, תפילה, צדקה, זה כתוב בסידור. תשובה זה צום, תפילה זה קול, צדקה זה ממון, ראשי תיבות, קול, צום, ממון, 136, כולם. תשובה ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אדם משתדל כמה שיותר להכניס את עצמו בתוך הכלל באותו יום, ויפנים את המציאות של מלוך על כל העולם כולו בכבודך. זה מה שאמרתי, שכדאי ללכת לבית כנסת. כי אם בן אדם עכשיו נמצא בחברה, אז גם אם יש משפט, בורא עולם, אני נמצא בקרב צדיקים. אני עדיין לא שם, לא צדיק, אבל אני בסביבה של צדיקים. בן אדם יושב לבד, כשהוא עובר עכשיו במשפט מול הקדוש ברוך הוא, מתייחסים אליו אחרת. כדאי להיות בסביבה של צדיקים, איך הוא כותב את זה? ישתדל כמה שיותר להכניס את עצמו בתוך הכלל באותו יום, ויפנים את המציאות של מלוך על כל העולם כולו בכבודך. להמליך את הקדוש ברוך הוא ולהגיע ליום הדין בהפנמה מלאה, שאין מלך לעולם, שיש מלך לעולם, חס ושלום, שיש מלך לעולם ואנחנו עבדים שלו. בזה אנו עוסקים בכל החודש האחרון, חודש אלול, בהפנמה הזאת, בקבלת עול מלכות שמיים עלינו. זה גם העניין המרכזי של תקיעת השופר. וזו הסיבה שאין אמירת וידוי באף אחד מתפילות ראש השנה. אם אדם מגיע לראש השנה במציאות הזאת, אין לך מיתוק דין גדול מזה, ובוודאי בעזרת השם שיקטן ויחתם לחיים טובים ולשלום. שואלים, השנה האחרונה הייתה קשה מאוד. האדם הפשוט שואל את עצמו לפעמים, איך התפילה שלי, אני הקטן, יכולה לעזור לכלל ישראל? מה הרב היה עונה לו? תשובה. חכמנו זיכרונם לברכה אומרים, כל המתפלל על חברו, והוא צריך לאותו הדבר, נענה תחילה. החשיבה שתפילתנו לא עוזרת היא הפך המציאות, זה הצת היצר. צריך להרבות בתפילה על כלל ישראל ולהכניס את עצמנו בתוך כלל ישראל. אנחנו אומרים שלח רפואה שלמה בתוך שער חולי עמו ישראל, נכון? כמו שכתוב, בתוך עמי אנוכי יושבת. הזוהר הקדוש מחמיר מאוד שאף יהודי לא יוציא את עצמו מן הכלל. אנשים לא מבינים כמה כוח יש בתפילה שלהם ובאיזו שעת רצון גדולה אנו נמצאים. אני מכיר אישית אנשים פשוטים שביטלו גזרות ענקיות שהיו על כל עם ישראל. אדם אינו יודע את כוחו, אדם אינו יודע את מדרגתו, אדם לא יודע מאיפה נשמתו חצובה. לכן תמיד חשוב להרבות בתפילה על הכלל. כשאדם מכניס את עצמו עם הכלל, אין ספק שהתפילה שלו תתקבל. וזו גם סגולה, בדוקה ומנוסה, שגם תפילתו הפרטית תתקבל. למה נוהגים בימים אלה דווקא להרבות בתהילים ולא בלימוד תורה?
אומר הרב, זה לא נכון שצריך לעבוד בתהילים יותר מאשר בלימוד תורה, שהרי תלמוד תורה כנגד כולם. מי שרגיל ללמוד גמרא, קבלה, עיון או הלכה, בוודאי לא יפסיק את הסדרים שלו. מה שכן, בימים האלה צריכים להרבות בתחנונים ולהתחיל להפעיל את הלב, משום שבימים הללו יותר מהכל רחמנה ליבה בעיה. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של הבן אדם, את הקנייה, את ההכנעה. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו, לכן בימים האלה של תשובה אנו לוקחים מהזמן היקר שלנו ומקדישים אותו לצדקה, לתהילים, לתפילה, ללמוד ליקוטי תפילות של רבי נתן מברסלב. רבי נתן מברסלב מביא שם שיש הרבה מגרעות של האדם, דברים שאדם רגיל ליפול בהם במהלך השנה. לקרוא את זה מעורר מאוד את לב האדם לבכי, זעקה ותשובה. לכן חשוב מאוד להרבות בתפילה, אבל מי שרגיל ללמוד שימשיך בסדרי הלימוד הרגילים שלו. אז כל זה באמת הכנה לראש השנה. ועכשיו אנחנו הולכים למקור, חוזרים 2000 שנה אחורה. תראו דבר מדהים, תפתחו 2 דפים אחר כך, מסכת ראש השנה. אני קורא, אמר רבי קרוספדיים, אנחנו קוראים טקסט מלפני 2000 שנה. אמר רבי יוחנן, 3 ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של רשעים גמורים, אחד של צדיקים גמורים ואחד של בינונים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר. מה זה לאלתר? לאלתר לחיים. רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה. זאת אומרת, צדיקים ישר בראש השנה הם נכתבים ונחתמים ישר לחיים, רשעים ישר למיטה. בינוניים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים. אם זכו, זכו, מה הכוונה זכו? זיקחו את עצמם, חזרו בתשובה, נכתבים לחיים. לא זכו, לא חזרו בתשובה, נכתבים למיטה. יש פה רש"י מבאר שהספרים המוזכרים כאן הם אלו שרשומים בהם זיכרון מעשה בני אדם. אם כן, איך ניתן להגדיר כספרי צדיקים, רשעים ובינונים? הרי בפשטות צריך לומר שהתור צדיק, רשע ובינוני הולך על האדם אחרי הדין של ראש השנה ולא קודם. לכן מפרשים שהספרים הללו, שהספרים הם אלו שגזר דינו של כל איש ואיש נכתבים ונחתמים בהם בראש השנה. אוקיי, בואו אנחנו נמשיך. נקודה מעניינת. מה? בעצם מה הוא אומר? הוא אומר, הכל נכתב לך בראש השנה. ראש השנה זה שנה שלמה. מראש השנה עד ראש השנה. ראש השנה. אז איך הוא יכול להיות צדיק? לפני סוף ראש השנה פתאום אתה יכול לשנות? אתה יכול לשנות לפני ראש השנה, וזה תסתכלו, אמר, ראיתי פה בתוספות. זה נקודה מאוד עמוקה. כוונת רבי קרוספדיים איננה לחיים ולמיטה בעולם הזה, אלא לחיים ולמיטה בעולם הבא. הצדיק, דהיינו שהזכויות מרובות מעבירות, שזה הבחנה בין צדיק לרשע, הוא נחתם לחיים, מה הכוונה? שיש לו חלק לעולם הבא. והרשע, דהיינו שהעבירות מרובות מהזכויות, נחתם למיטה, שאין לו חלק לעולם הבא. זה עונה לשאלה איך יכול להיות, הנה רשע מרושע, הוא עושה עבירות והוא חי עד גיל 120, אמרנו שהוא נחתם למיטה. אז מדובר שקובעים מה הולך להיות בעולם הבא, לא רק, תסתכלו. ואף על פי שרק בשעת פטירת האדם מן העולם נגזר באופן מוחלט אם הוא בן עולם הבא או לא, מכל מקום, מדי שנה בשנה, עושה הקדוש ברוך הוא דין לגבי השנה הקרובה. ובהתאם לתוצאות הדין הזה, אם הוא נחתם בו לעולם הבא או לא, זה הקדוש ברוך הוא מחליט בראש השנה. לכן קורה לפעמים שיש מספר עבירות ביד מי שנחתם בשנה זו לעולם הבא, והקדוש ברוך הוא גוזר עליו שנה של איסורים. יכול להיות שבן אדם הוא צדיק, ויש לו עולם הבא, אבל הולכת להיות לו שנה של איסורים חס ושלום. למה? כדי לחפר על העבירות, יש לו מעט עבירות, אז כדי לחפר על העבירות פה בעולם הזה ולזכותו לחיי העולם הבא, מבלי שיצטרך להתייסר קודם לכן בגיהנום. ולהפך, קורה לפעמים שיש לבן אדם רשע מספר מצוות ביד, מי שנכתב בשנה זו שאינו בן העולם הבא הוא רשע, והקדוש ברוך הוא גוזר עליו שנה של ברכה והצלחה כדי להאכילו את שכר מצוותיו בעולם הזה ולהעבידו לגמרי מחיי העולם הבא, והוא נקרא בלשון מיטה. זה כל זה מביא התוספות, שיטת התוספות. יש פה שיטת הרמב"ן, יש פה שיטת החינוך והרעב"ד. אבל נשאלת שאלה, בן אדם רשע חי טוב פה בעולם הזה, רכבים, בריאות, עושר, פרנסה, הכל היה לו, חי חיים ארוכים, הוא מגיע לעולם האמת ואומרים לו, חבורו, הגיע הזמן לשלם, אתה יש לך, צריך ללכת לגיהנום תקופה ארוכה. ואז הוא בא בטענות, הוא בא לקדוש ברוך הוא, זה אמת?
אני הייתי מעדיף, אומר הרשע, לסבול פה בעולם הזה 70-80 גג 120 שנה, ואחרי זה לקבל נצח. למה פה בעולם הזה אתה החלטת בורא עולם לתת לי טוב, ואחרי זה אתה משלם לי שם רע? מה, מה התשובה? למה, מה הקדוש ברוך הוא אומר? בדיוק מה שבאתי לשאול. אז מה, מה אתם אומרים? תראה, כיוונת לדעתו. לא, כי יש חוקה, מידה כנגד מידה, יש מלא חוקים בתורה, ופתאום אתה נתון לאיזשהו חסד, שאתה יכול לרצות את העונש שלך כאן, או לרצות את העונש שלך שם. יש חוסר ודאות, אם הייתי יודע קודם, אולי הייתי מתנהג אחרת. אז הקדוש ברוך הוא שהוא אמת, מה הקדוש ברוך הוא עונה? תחשבו טוב מה הקדוש ברוך הוא עונה, ואני אגיד לכם יותר מזה, אחרי שאותו בן אדם שאומר את התשובה של הקדוש ברוך הוא, נסתמו טענותיו, אין לו מה להגיד. תמיד יכלת לבחור בטוב, מלכתחילה. נכון, ודאי. אז הוא אומר, אני, כן, יכולתי לבחור בטוב, אני לא ידעתי. קודם כל הוא יכול להגיד, אני לא ידעתי. הקדוש ברוך הוא אמר לו, למה לא למדת? הוא יגיד, אני התחנכתי בתיכון אזורי גדרה, ולא לימדו אותי. לא לימדו אותי, אז אני לא ידעתי. התשובה הזאת היא לא טובה. כי התשובה הזו הקדוש ברוך הוא יגיד, תגיד, היה לך חבר שחזר בתשובה, היה הזמין אותך לשיעור תורה, לימדו אותך לברך, אתה בחרת לו. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו אחר. אותו, עוד פעם, אותו רשע בא מול הקדוש ברוך הוא ואומר, אני הייתי, אם הייתי יודע, הייתי מעדיף לסבול פה בעולם הזה 120 שנה ולקבל נצח. למה אתה החלטת לפנק אותי פה בעולם הזה ולהניש אותי בעולם הזה? הבא, אומר הקדוש ברוך הוא תשובה, ניצחת. אני נתתי לך שכר, במקום שאתה האמנת שמקבלים שכר. אתה האמנת שאין עולם הבא. לא חשבת שיש עולם הבא, כי עובדה שאתה התנהגת, כאילו אין עולם הבא. אתה האמנת שקיים רק העולם הזה. אז אני הולך איתך. בדרך שבה אתה רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה חשבת יש רק העולם הזה, אז בעולם הזה אני פינקתי אותך על הכמה פעמים שהעברת סקנות הכביש, על הכמה פעמים שנתת צדקות, על הכמה פעמים שברכת באיזה שבע ברכות. אני פינקתי אותך בעולם הזה, כי אמרת שיש רק עולם הזה. הצדיק שהאמין בכל מאודו שיש עולם הבא, אז את השכר שלו אני נותן לו בעולם הבא. אבל אפשר גם, גם וגם, לא? תשובה, לא, לא, תשובה, זה באמת שאלה טובה. יכול להיות צדיק שקבל שכר פה ויהיה לו גם עולם הבא. לגמרי, אמת, ולכן הקדוש ברוך הוא יושב במשפט, הקדוש ברוך הוא יושב במשפט, והקדוש ברוך הוא עושה את כל הקלקולציות, וכתוב בספרים כזה דבר, יש מי שמקבל שכר בעולם הזה ושכר בעולם הבא, יש מי שנענש בעולם הזה ובעולם הבא, יש מי שמקבל שכר בעולם הזה ונענש בעולם הבא, ויש מי שנענש בעולם הזה ומקבל את השכר בעולם הבא. כי אנחנו מורכבים מהמון מצוות ועבירות. אז הקדוש ברוך הוא שהוא יודע את הכל ויודע גם מה בלב שלנו, הוא עושה קלקולציה של הכל. בואו אנחנו נמשיך. תסתכלו, לאט לאט זה יתחיל להתבהר יותר. אמר רבי אבין, מה יקרה? מה הפסוק שממנו לומדים שיש שלושה ספרים? אם אחו מספר חיים ואם צדיקים אל יכתב לו. אם אחו מספר זה ספרם של ראשי גמורים, חיים זה ספרם של צדיקים, ואם צדיקים אל יכתב לו זה ספרם של בינונים. תניא בית שמאי אומרים שלוש כיתות הן ליום הדין. בשעת תחיית המתים, פה אנחנו מדברים על תחיית המתים, יש שלוש כיתות. אחת של צדיקים גמורים שהזכויות מרובות מעבירות, אחת של רשעים גמורים שהעבירות מרובות מהזכויות, ואחת של בינוניים שיש להם מחצה עבירות ומחצה זכויות. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיי עולם, רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לגיהנום, כמו שנאמר, ורבים ישני עפר יקיצו, אלה לחיי עולם ואלה לחרפות לדיראון עולם. בינוניים יורדים לגיהנום ומצפצפים ועולים. מה זה מצפצפים? מצפצפים ועולים. הבינוניים יורדים לגיהנום, מצפצפים ועולים. מה זה מצפצפים? צועקים ובוכים מתוך האיסורים זמן מועט, ואחר כך הם עולים משם ונכנסים לחיי עולם הבא. שהמטרה של גיהנום היא לצרף ולתאר את האדם מעוונותיו. הגיהנום זה מכונת כביסה, מכונת כביסה מאוד לא סימפטית, אבל מכונת כביסה. אי לכך, מי שנתכפרו עוונותיו על ידי שהותו בגיהנום, הוא נכנס לעולם הבא. ולכן למדנו שכשאומרים קדיש, אומרים קדיש רק 11 חודש, כי רשעים נידונים בגיהנום 12 חודש. אז בשביל לא להגיד שהקרובי משפחה שעזבו את העולם חס ושלום רשעים, אז אומרים קדיש רק 11 חודש ולא 12 חודש. עברנו גם שחוץ מהגיהנום, הכביסה והחיי הנצח, יש גם תהליך של גלגול לפעמים. דיברנו על גלגולים. האם גם את זה דנים בראש? ודאי שכן, ודאי שכן, ולא רק זה. אפשר לדון אותך לגלגול, בכלל לא לגיהנום. תשובה כן, התשובה נכון, אבל תשימו לב, כל שנה
המשפט הוא מחדש. כל שנה המשפט הוא מחדש בהתאם למה שעשיתי, והחידוש היותר גדול זה אם עכשיו בחודש אלול או לקראת ראש השנה אני מגיע צדיק, אני מגיע צדיק לגמרי, זה אומר שקובעים לא רק מה שהולך להיות בשנה הקרובה, אם אני אצטרך לחזור בגלגול או לא, גיהנום או גן עדן, עולם הזה, עולם הבא, הכל ביום הזה. ומי שפיקשש ביום הזה ולא עשה עבודה רוחנית, אז יש לו עוד 10 ימים עד יום כיפור, ויום כיפור עוד יותר. ואני אגיד לכם יותר מזה, אנחנו תכף נראה בפנים, שלנו, שמי נידון, למי יש משפט בראש השנה? למי יש משפט בראש השנה? לכולם. מי זה כולם? יהודים. יהודים, גויים, ליצ'י, מלאכים, כוכבים, כולם, כולל כולם, כולל כולם. לכולם יש משפט בראש השנה. מלאכים, אנחנו אומרים בתפילה של ראש השנה, ומלאכים יוחזו בחילו ברעדה, ומלאכים יחפזו בחילו ברעדה יוחזו. המלאכים מפחדים שידום אותם לאיזשהו עונש. אנחנו לא מבינים, זה מושגים רוחניים שאנחנו לא מבינים. שאל רבי מתיה בן חרש את רבי אלעזר בן עזריה ברומי, היו ברומי, הוא שאל, האם שמעת 4 חילוקי כפרה? מה הכוונה? האם שמעת 4 דרכים דרכי כפרה שחלוקות זו מזו שהיה רבי ישמעאל דורש? מה הם? אמר לו, אמר 3 הם. הוא שאל, האם שמעת על מה שרבי יוחנן אמר על הדרך לעשות כפרה, לחפר על העוונות של בן אדם? אמר, 3 הם. ותשובה שהיא דרך הכפרה הרביעית מצטרפת עם כל אחד ואחד. אז הוא אומר יש 3 ותשובה מצטרפת עם כל אחד ואחד. תקשיבו טוב. עבר על מצוות עשה ושב בתשובה, אינו זז משם עד שמוכלים לו. קודם כל אנחנו קוראים, כמו שאמרתי, טקסט מלפני 2000 שנה. כמה מצוות יש לנו? תרי"ג. תרי"ג, כמה זה תרי"ג מצוות? 613. כמה מתוך 613 זה מצוות עשה? רמח, 248 מצוות עשה. כמה מצוות לא תעשה? 365 מצוות לא תעשה. אז מה קורה אם בן אדם עבר על מצוות לא תעשה? צריך לשלם. מה קורה אם בן אדם עבר על מצוות עשה? לא עשה מצוות עשה, צריך לשלם. אז עכשיו תראו מה כתוב פה. עבר על מצוות, עבר על עשה, על מצוות עשה, ושב בתשובה, חזר בתשובה, הוא לא זז משם עד שמוכלים לו מן השמיים. כלומר, עבירתו, העבירה שלו נמחלת לו מיד. הוא עבר על מצוות עשה, הוא עושה תשובה, נמחק. עשה את זה מיראה, נמחק. עשה מאהבה, הופך להיות פלוס. שנאמר, שובו בנים שובבים. עבר על מצוות לא תעשה, שזה 365 מצוות, ועשה תשובה, התשובה פה זה יותר חמור, ומצוות לא תעשה זה כבר יותר חמור. פה תשובת עולה, ביום הכיפורים מחפר. כלומר, הוא עושה תשובה, התשובה תולה את זה באוויר, ועצם העובדה שעובר עליו יום הכיפורים, פק מתחפר הכל נמחק. שנאמר, כי ביום הזה יחפר עליכם מכל חטאותיכם. בגלל זה יום כיפורים זה יום שהוא כל כך שמח. אנחנו מתנקים לגמרי, בגלל זה אנחנו לבושים לבן, מגיעים עם כיתה לבן, הכל מתנקה לנו לגמרי. מה אני צריך רק לעשות תשובה? 4 פרמטרים, חרטה על העבר, קבלה לעתיד, אמירה בפה, ועזיבת החטא, בורא עולם. הייתי לא בסדר בזה ובזה ובזה, בלי שאף אחד ישמע, רק שאני מול בורא עולם, זה וידוי. אני מקבל על עצמי לא לעשות את זה יותר, אני מצטער על זה שעשיתי, חרטה לעבר, אני מקבל על עצמי לא לעשות וידוי ועזיבת החטא. אם הוא עושה את זה, אז מצוות לא תעשה, עשה תשובה, תשובה תולה, ביום הכיפורים מחפר שנאמר, כי ביום הזה יחפר עליכם מכל חטאותיכם. עבר על קריטות ומיטות בדין, בין היתר שבתות וכולי, לא לשמור שבת, ואשת איש וגויה וכולי, עבר על קריטות ומיטות בדין, עשה תשובה, תשובה ויום הכיפורים תולים, ואיסורים ממרקים. כלומר, האיסורים ממרקים, שנאמר, ופקעתי בשבט פישם ובנגעים אבונם. עכשיו מישהו יכול להגיד, אז עכשיו לצפות לאיסורים, אתם יודעים מה זה איסורים לפי חז"ל? איסורים לפי חז"ל זה מישהו עולה לאוטובוס וצריך להוציא עכשיו 2 שקל ויצאו לו 10 אגורות ביד, 10 אגורות, ועכשיו הוא צריך להכניס עוד פעם את היד לכיס ולהוציא 2 שקל. הצער הזה, אומרים חז"ל, מחפר עבודות, בתנאי שאתה מכוון שזה כפרת עוונות. אם אתה בא ואתה אומר, אוף, איזה מעצבן, די, למה לא הוצאתי את המטבעות הנכונים?
אז פספסת, חבובו, אתה פספסת את הכפרת עוונות, אם ככה תצפה לאיסורים. אם בן אדם חכם, כל מה שקורה לו מכוון כפרת עוונות, מחפר, מזכך, הרכב נתקע, אתה עומד בפקק, אתה עומד ברמזור, זה מלפניך, יש אור ירוק והוא מתעסק בפלאפון שלו. אז אל תצפצף, תחכה, תכוון לכפרת עוונות, זה יזכך לך, זה יתאר אותך, זה ינקה אותך מכל המצוות, מכל העבירות שעונשם קראת. אני ממשיך. עבר על מצוות לא תעשה, עשה תשובה, תשובה, תעולה במקום, עבר על קריטות, מה? פרקטי וגם עובד, רק לכוון, אבל תזכרו, לכוון לכפרת עוונות. עכשיו אני רוצה רק לשאול אתכם שאלה בהקשר הזה. בן אדם בא ואומר לי, תקשיב שמואל, אני מבין את כל זה, ואני עובד על עצמי, אבל כשמגיע המבחן האמיתי, אני נכשל. איך יכול להיות שמגיע המבחן האמיתי, שעכשיו מישהו חותך אותי לפניי ונכנס לפניי, אני מתעצבן ומצפצף? התשובה היא, כי אתה לא תרגלת מספיק. אם כל פעם אתה תחזור ותגיד כל יום, לוותר, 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 כפרת עוונות, כפרת עוונות, כפרת עוונות, כל דבר, ככה ברגיל, ברגע שתגיע לשעת מבחן, אתה תדע להתמודד. בן אדם שהולך לחדר כושר, הוא מתאמן, מנפח את השרירים, אחרי זה כשהוא בא והוא צריך לעזור לאיזה סקנה, להרים את הסלים שלה, השרירים שלו מספיק חזקים, צריך להתאמן. הכוונה בכפרת עוונות זה שאתה מכפר על החטאים שלך. העוונות והאיסורים מכפרים על העוון מכפר לך על החטאים. בדיוק. לא העוון, האיסורים מכפרים על העוון. מה זה לכפר? לסלוח. לכפר זה לנקות. כיפור, לכפר, לכפר זה לנקות. האיסורים מחפרים וממרקים את האדם. בוא נלך לכיוון אחר לגמרי. האם ביהדות מותר לנתק בן אדם ממכשירים? לא. למה? כי אתה לא אלוהים. גם, ודאי. אבל מעבר לזה, למה? כי מה שדיבר הוא עושה. אם יש לו אסורים לעבור לפני שהוא, זה הדרך שלו. להפך, אחרת אתה פוגע בו. בדיוק, אחרת אתה פוגע. אתם יודעים שיש הלכה שאומרת, אסור להעצים ביהדות עיניו של המת. הנוצרים, הם באים ועוצמים את העיניים של בן אדם שהוא בוסס. ביהדות אסור. בן אדם שהוא בוסס, העיניים פתוחות, אל תיגע לו בעיניים, כי אתה מזרז ומקרב את המיטה שלו. ועכשיו הוא יבוא אליך וירדוף אותך אחרי זה בחלומות. למה? אם הוא היה סובל פה עוד כמה דקות, זה היה מחפר לו אין ספור איסורים שם. כי כל צער שיש לבן אדם, בין אם הוא יודע ובין אם הוא לא יודע, למה אני אומר בין אם הוא לא יודע? זה לא נכון להגיד, כי מישהו שהוא בקומה הוא יודע. גם מישהו שהוא בקומה הוא יודע, כל איסורים שיש לבן אדם הם מחפרים, ואנחנו חייבים לחפר כל פעם שיש איסורים, לכוון לכפרת עוונות. אנחנו מתפללים שהם לא יגיעו, אבל שהם כן מגיעים, לכוון כפרת עוונות, לא להתעצבן, להיות רגוע, לכפר עוונות. אז יש לי שאלה אליכם, עומד עכשיו הומלס ועוד שנייה עומד למות, ואתה אוכל בענה פיטה שוארמה, והוא אומר תביביס, תביביס, ואז אתה אומר לא צדיק, אתה צריך לכפר עוונות, נותן כיס ועוזב אותו, והוא נופך את נשמתו, האם תקבל גן עדן על זה? מה פתאום? למה לא? אני עוזר לו לכפר עוונות. לא לא, אתה אל תיקח את התפקיד של ה... אתה תדאג לשני לעולם הזה ולך לעולם הבא. אל תדאג לשני לעולם הבא ולך לעולם הזה. בסדר? אז מה שאתה כן יכול לעשות, אכלת את השוארמה, רצית ביס, אומר צדיק, תביא ביס שוארמה. ביס. אתה נותן לו את השוארמה ומכוון כפרת עוונות שלא אכלתי את הביס האחרון עם כל הארבע. מה קורה אם מישהו למשל עוקץ אותך, אוקיי? מרמה, הונאה, תרמית. זה גם יכול לחשב ככפרת עוונות? ודאי שכן. תזכרו טוב, דיברנו על זה בעבר, יש פה נקודה מאוד חשובה. זה שאלה מאוד יסודית לגבי ביטחון, השתדלות ואמונה. בן אדם, יש לנו שלושה ענפים בעבודת השם. השתדלות, אמונה וביטחון. מתי אנחנו מפעילים כל אחד מהענפים? תקשיבו טוב, אני שמעתי בשם הרב שכטר, אחד מזקני חסידי בלס בדור הקודם, שאמר כזה דבר, נקודה מאוד יפה, הוא אמר, כשאתה מדבר על העבר, תפעיל את האמונה. כל מה שקדוש ברוך עשה, עשה לטובתי. אמונה מלשון אמון. כל מה שקרה לי בעבר, שאני לא יכול לשנות, אמונה, נותן אמון בקדוש ברוך הוא, שהכל היה לטובתי. כשאתה מדבר על העתיד, תפעיל את הביטחון. הכל יהיה בדיוק כמו שאני רוצה, בגלל שזה לטובתי. הכל יסתדר לי, אני אמצא את הבית שאני רוצה, אני אמצא את האישה שאני רוצה, בעזרת השם, בגלל שזה טוב לי. לא, עושים בגלל שזה טוב לי אם אתה מתפלל על זה, תיזהר. אל תבקש משהו ספציפי, אולי זה לא טוב לך. תמיד עושים בגלל שזה טוב לי. על העבר, אמונה. על העתיד, ביטחון. על העובד, השתדלות.
ולכן זה עונה למה שאת שואלת. אם מישהו בא ואני קולט שנתתי לו 200 שקלים ועכשיו הוא רוצה להחזיר לי עודף מ-50, השתדלות, סליחה חבובו, נתתי לך 200, אל תחזיר לי עודף מ-50. לא, שלא יגיד כזה, אבל הוא יקבל עודף מ-50, כפרת עוונות. לא. בהווה, השתדלות. על מה שעבר שאתה לא יכול לשנות, אמונה. זה היה רצון השם, זה הכי נכון בשבילי. על העתיד, ביטחון. הכל יהיה בדיוק כמו שאני רוצה. רק מה אנשים עושים? בדיוק ההפך. על העתיד, הם בכלל לא, אני לא בטוח שזה יסתדר לי, כי הרבה דברים יכולים להשתבש בדרך. אל תדבר ככה. אתה יוצר לעצמך מציאות על העתיד. אתה לעתיד הכל יסתדר בדיוק מה שאני רוצה, בתנאי שזה טוב לי. עבר אמונה, בהווה השתדלות. שאלה, רבי מאיר. לא, אומרים שבן אדם כשהוא נמצא במצב של ספק והוא לא יודע איפה הוא נמצא, אז התורה אומרת תשובה, תפילה וצדקה מעבירים בפועל. בדיוק, אמרנו, הוא תשובה, הוא צדקה, הוא תפילה מעבירים את רוע הגזרה, זה יכול לשנות את הכל, זה מה שאמרנו, צום, קול וממון, נכון? במיוחד עכשיו, רגע לפני ראש השנה, אני רוצה שאנחנו נמשיך, עוד טיפה תסתכלו. עבר על קריטות ומיטות בדין, ועשה תשובה, תשובה ביום הכיפורים תולים, ואיסורים ממרקים, שנאמר, ופקעתי בשבט פישם ובנגעים אבונם. אבל, תקשיבו טוב, מי שיש חילול השם בידו, דהיינו שחטא באופן שגם גרם לאחרים לחתור, אין לו כוח בתשובה לתלות. אין כוח בתשובה לעכב את הפורנות מלבוא עליו. ולא ביום הכיפורים לחפר. ולא ביסורים למרק. אלא כולם תולים ומיטה ממרקת. אם בן אדם עשה עבירה של חילול השם, הכל תולה ורק המיטה מחפרת. מה זה חילול השם? מיטה ממרקת, תשימו לב, חילול השם, דהיינו חטא באופן שגם גורם לאחרים לחטוא. בן אדם, הוא היה שומר שבת, והוא ירד מהדרך, והוא החליט שהוא רוצה לנסוע למטרוק בשבת, והוא בא לחבר שלו, בחור ישיבה, ואומר, אחי, אתה בא איתי למטרוק בשבת, והוא עכשיו גורם לו גם לחטוא ולחלל שבת, זה נקרא חילול השם. ואם הוא בא למישהו שעוד לא מחליט בכלל, והוא אומר דברים לא טובים, זה גם חילול השם? גם חילול השם. יכול להיות שהוא היה רוצה לחזור בעתיד כאילו? בדיוק. ועכשיו תקשיבו טוב משהו לצד השני. כלומר, אם אתה גורם למישהו אחר לחטוא, כשאתה יודע שזה חטא, אתה גורם לו לחטוא, זה נקרא חילול השם. עכשיו אנחנו אמרנו פה, תשובה רק תולה. יום הכיפורים רק תולה. איסורים לא ממרקים, הכל תולה. רק המיטה מחפרת. אז בן אדם אומר, הוא עשה חילול השם, אז זהו? לחכות לקפות? התשובה היא, הדבר היחיד שיכול לתקן חילול השם, זה קידוש השם. איך עושים דבר כל כך פשוט כמו קידוש השם? אני אברך ברכת אשר יצר, אני לוקח אשר יצר, במשרד שאני עובד, ואני שמתי. אני שמתי ברכת אשר יצר, למה? כי אני חייתי כל כך הרבה שנים שלא בירכתי, הלכתי, פניתי, הכל עבד כמו צריך, אבל לא אמרתי תודה. וכביכול ככה זרקתי חול בעיניים שהקדוש ברוך הוא כביכול. עכשיו שאני לוקח ברכת אשר יצר וגורם לאחרים לברך, עכשיו אני עושה קידוש השם, זה נקרא תשובת המשקל. איפה שחטאתי, שם אני גורם לאחרים לא לחטוא ולהפוך, גורם לאחרים לזכויות וברכות. זה מפה, זה כתוב בגמרא. זה מה שגם מניע אנשים לעמוד, לפתוח דוכן להנחת תפילין. זה קידוש השם. זה קידוש השם. אז למה שלא נרצה לעשות את זה? למה שבן אדם לא רוצה ללכת לפתוח דוכן להנחת תפילין ולחלק ספרי קודש או לא יודע? כל מה שבן אדם יכול לעשות בשביל להרבות קדושה בעולם, זה הוא צריך לרדוף אחרי זה. זה השכח החמה. אז יש בזה משהו, זה כן מיסיונרי. אומרים היהדות לא מיסיונרי. יש פה מיסיונרי. אם יש לבן אדם אמת ביד, זה כמו שבן אדם, אתה יודע למה זה דומה אמנון? זה דומה לבן אדם שמוזג לעצמו כוסית אקונומיקה. אומר לחיים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עובר לי עכשיו מחשבה בראש. מצד אחד, אני לא רוצה שאני אוהב את הבן אדם, אני לא רוצה שהוא ישתה אקונומיקה וימות. מצד שני, אני מיסיונרת. לא, לא כדאי. אני כופה עליו? אני כופה עליו, עכשיו זה כפייה דתית? אני אומר לו, אל תשתה, אל תשתה, תיזהר, אל תשתה. אני אגיד לך מה זה מתחבר לאמונה. אני אומר, אם בן אדם יודע שהאמת אצלו ביד, אז אתה יכול להצ
מציל אחרים מגיהנום, מייסורים. אתה לא מיסיונר, אתה מציל. אתה מציל לפשוט, לא מעניין מיסיונר לא מיסיונר, אתה מציל. רק מה? צריך לעשות את זה חכם. למה? כי כשם שמצווה להגיד דבר הנשמע, כך מצווה שלא להגיד דבר שלא נשמע. אם אני יודע שאני אבוא למישהו ואני אגיד לו, תקשיב אחי, אתה אוכל בלי ברכה, תדע לך, אתה מכניס את עצמך כל הזמן לסיכונים, תדע לך, אתה מכניס את עצמך כל הזמן לסיכונים, והוא יגיד לי, שמואל, תקשיב, אל תחפור לי דווקא. תביא שתייה, שותה בלי ברכה, אני לא מברך. עכשיו בזה שהוא אמר כזה דבר, אני גרמתי לו עכשיו לעבירה עוד יותר גדולה. כי עד עכשיו הוא היה מומר לתיאבון, עכשיו זה נקרא מומר להשחית. פה אנחנו צריכים שכל, פה אנחנו צריכים שכל, אנחנו צריכים, עד עכשיו זה היה מומר לתיאבון, עכשיו זה מומר להשחית. וגם אתה הופך אותו משוגג למזיד. רק פה הגבול של שוגג ומזיד זה מאוד מאוד עדין. אם בן אדם עושה עבירות, אני רוצה להציל אותו. אם אני אוהב אותו, אני רוצה להציל. אני רק צריך הרבה סייעתא דשמיא לדעת מה להגיד ואיך להגיד. עכשיו עוד נקודה, תקשיבו טוב. נכון, אנחנו אמרנו שאם בן אדם מחטיא אחרים בדברים שיודע שזה עבירה, זה נקרא חילול השם. ואמרנו תשובת עולה ויום הכיפורים תולים ואיסורים תולים ומיטה מחפרת, אלא אם כן הוא עשה תשובת המשקל. עכשיו תראו דבר מדהים, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מזכה את הרבים, מחזק את הרבים, דרך אגב בשביל חיזוק הרבים לא חייב לעשות שיעור, כן, אפילו כשאתה בא ומדבר עם בן אדם ומעלה אותו ומחזק אותו על ידי זה שאתה אומר שיש בורא לעולם וכל מה שקורה לך קורה לטובתך ויש סיבה למה כל דבר קורה והקדוש ברוך הוא אוהב אותך ויש לך את הכוחות להתמודד עם כל מה שקורה לך, ברגע שאני מחזק אותו, כל מצווה שבזכות זה הוא עושה, זה שייך גם לי. עכשיו תקשיבו דבר מדהים, ראיתי את זה בספרים, זה היה מדהים. אם בן אדם שעוסק בזיכוי הרבים, המצוות שכולם עושים שומרות עליו שהוא לא ייפול לגיהנום. למה? כי זה לא פייר שהוא גרם לאחרים לקבל גן עדן והוא יהיה בגיהנום. גם אם מגיע לו להיות בגיהנום, מוציאים אותו מהגיהנום. למה? אלה שאתה דיברת וחיזקת אותם הם בגן עדן ואתה תהיה בגיהנום, לא פייר. סוג של פירמידה שבחיים אתה לא תוכל ליפול ממנו. אתה לא תוכל ליפול, אלא אם כן, אלא אם כן, בן אדם, אני מכיר מישהו, כתב ספר, אמונה, ביטחון, עורך דין, אמונה, ביטחון אין עוד מלבדו, הפך להיות אפיקורס מורד, רשע, הולך נגד הדעת, עושה, יש לו כוח דיבור מאוד חזק, נגד הקדוש ברוך הוא, הוא מסכן ממש, הוא ממש ממש מסכן, אני פגש את הבן אדם הזה, הוא באמת מסכן, אתה עדיף שתשתוק ותתחבא במנהרה, במערה, מאשר עכשיו תבוא ותתחיל לפגוע, אתה מושך על עצמך כפות רציניות, ובגלל זה, תשמור בשקט, ובגלל זה, אני רק רציתי להגיד לכם עוד דבר, בן אדם, יש לנו כל הזמן יצרה, כולנו, לכולנו יש יצרה, מישהו יש לו יצרה של גאווה, מישהו יש לו יצרה של תאווה, עצלות, קינה, כעס וכו'. איך מדברים עם היצרה? מה אנחנו אומרים ליצרה? תכלס, איך מדברים עם היצרה? איך שהיצרה מדבר איתנו? אנחנו מדברים עם היצרה כמו שהיצרה מדבר איתנו. איך היצרה מדבר איתנו? דוגמה, אני צריך לקום בבוקר לתפילה. רוצה לקום בבוקר להודות לקדוש ברוך הוא, ברגע שאני מתחיל את הבוקר עם תפילה, ברכות השחר, כל היום נראה אחרת לגמרי, פתאום דברים מסתדרים וכו'. בא יצרה, לא אומר לך אל תקום. הוא אומר, שמואל, קח עוד 10 דקות שינה. לא, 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 אתה תקום, חס ושלום, אני לא פוגע בצדיקות שלך. אבל קח עוד 10 דקות, תן עוד 10 דקות. עבר 10 דקות, אתה מסתכל, קח עוד 7-10 דקות, קח עוד 10 דקות, עוד 10 דקות. אחרי זה עוד 10 דקות, עוד 10 דקות, התפילה ב-7 בבוקר, השעה עכשיו כבר 6:53, ואז היצרה אומר, תקשיב, לא נעים, אתה גם ככה לא תגיע לתפילה בזמן. מה, אתה רוצה להיכנס עכשיו לתפילה, כולם מתפללים, ואתה נכנס כאילו עם קורי שינה בעיניים, באיחור, עזוב, מחר. ממחר אתה תלך קבוע לתפילה, נכון? ככה היצרה עובד על כל אחד מאיתנו בכל דבר. אנחנו עם היצרה צריכים לדבר אותו דבר. איך? אני עכשיו רוצה לברך. בוא נגיד, ברכות הנהנים אנחנו יודעים, קל לברך ברכות הנהנים, גם ככה אני שותה, אני ברך שהכל נהיה ביקור. בן אדם יוצא מהשירותים, ויש עכשיו משהו מעניין בטלוויזיה, והוא אומר כזה דבר, מה אני עכשיו איתו ידיים, אני אעצור, אני אקרא מהכתוב אשר יצא, זה היצרה אומר לו, נכון? לא צריך להגיד ליצרה, שנייה, זה לא שאני עכשיו הופך להיות צדיק ומברך, אני רק נוטל ידיים, אני רק הולך, רק נוטל ידיים.
אחרי שנטלתי ידיים אני אומר ליצר, רגע, רגע, בסדר, אל תכעס, אני רק נעמד שנייה מול המקרר. אחרי שנעמדתי מול המקרר שנייה שאני כבר איתך יצר השנייה, רק 10 שניות אני מברך. אם היצר צריך לבוא בתחבולות כמו שהוא בא איתנו, כל פעם עוד שלב, ועוד שלב. אני לא מפסיק לעשן, אני שנייה 5 דקות לא מעשן עכשיו. בדיוק ככה, בדיוק, בדיוק ככה. עכשיו, אני רואה עכשיו איזה מישהו שבקץ דקה, והמישהו הזה, המחשבה הראשונה שקופץ לי בראש, שילך כבר לעבוד, מה זה, אני קורא את עצמי, ושהוא עכשיו בא מבקד זקה, לא? מעצבן, נכון, עכשיו למה זה מעצבן אותנו? בגלל שגדלנו ככה, בגלל שאנחנו גדלנו על כפרייר, בגלל שגדלנו בתרבות שהיא לא תורנית, היא לא יהודית. עכשיו, מה יהיה עם זה שמבקש עכשיו זקה? עוד יותר מזה, הוא קצת מלוכלך, ויש לו פירורים בזקן, אין לו פירורים בזקן, אין לו זקן, אבל גם אין לו שיניים. הוא מברך ככה, מבקש, מבקש בלי שיניים. איך בשנייה המוח שלנו עכשיו רץ עם עכשיו השילך המסומם הזה, שילך לעבוד, שינקה. אני קורא את עצמי, נכון? ואני עובד, אז התשובה היא כמו שאמרנו מקודם, להתאמן. לשפוט לכף זכות, לשפוט לכף זכות, לשפוט לכף זכות, לשפוט לכף זכות, ויתור, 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 כפרת עוונות, כפרת עוונות, כפרת עוונות. ואז אני אומר ליצר כזה דבר, זה לא שאני נותן, רגע, יצר, אל תתקיף. בסדר, הוא רומלס. מצד שני, הוא מסומם, אולי הוא קצת רעב. הוא מסומם, הוא עכשיו את כל הכסף בזבז על סמים, אולי הוא רוצה כוס מים, חם בחוץ כשהוא עומד ברמזור. אני לא אתן לו, זה דיבור אחד ליצרה, דיבור שני, אני לא אתן לו עכשיו 5 שקלים, אבל שקל אני אתן לו, נותן שקל. ואז בדרך שבה אדם רוצה ללך מוליכים אותו עוד שקל ועוד שקל, לאט לאט אתה מתחיל לשנות המידות שלך. ואני רוצה להגיד לכם עוד דבר, מישהו שאל אותי, הוא אמר כזה דבר, שהוא בא והוא שומע שיעורים, הוא יוצא מהשיעור, ובכלל הוא שומע שיעורים ובאורות, ואז לאט לאט זה fade away, האורות האלה מתפוגגים, למה? האורות האלה מתפוגגים כי מה שהופך כלי לקבלת השפע זה רק מצוות מעשיות, מצוות מעשיות, כשהכל נשאר בתיאוריה, זה fade away. ברגע שאנחנו עושים מצווה מעשית, אני מחבר את התיאוריה, את מה שלמדתי, למצווה מעשית, עכשיו מברך, ברכת אשר יצר, ברכות השחר, ציצית, תפילין, כל מה שאני עושה מצווה מעשית, זה יוצר כלי לקבל את האור, ואז האור מתחיל להשתמר. ואז ככל שאנחנו יותר עובדים על עצמנו, לאט לאט יותר קל לנו לקיים מצוות מעשיות. תזכרו טוב, בשביל לקיים מצוות מעשיות, בשביל לקבל את כל האור, בשביל שהאור הזה יישמר, לא צריך להיות דתי, לא צריך להיות חרדי, ולא צריך להיות דתי, ורק אפשר להיות חילוני, חכם, משקיע נאמן, חילוני שפשוט יודע שהתורה היא לא שייכת רק לרב חיים קניבסקי, והתורה היא לא שייכת רק לרב עובדיה, והתורה היא לא שייכת רק לרב בן פורת. התורה שלי כמו שהיא של הרב עובדיה. היא בדיוק אותו דבר, שנינו היינו במעמד הר סיני. כמו שהוא מקבל את האורות, גם אני יכול לקבל את האורות. רק אני מחבר את זה למצוות מעשיות. והעוצמה, אחד המצוות המעשיות הכי חזקות, זה לסיום, זה מה שדיברנו על לשון הרע. כי זה מצוות בן אדם לחברו, וזה משליך וגורם לחיזוק במצוות בן אדם לחברו לעוד הרבה דברים אחרים, משליך על עוד הרבה דברים אחרים. ואני רוצה לסיום לקרוא לכם איזשהו קטע, אנחנו נמשיך את זה בעזרת השם בשבוע הבא, שזה שבוע הבא, זה בין ראש השנה ליום כיפור. כל זה אני מציע לכם לקחת, תעשו טובה לי, לעצמכם, תיקחו, תקראו, כדאי מאוד מאוד מאוד, זה הכנה מדהימה לראש השנה. אבל ככה לסיום, אני רוצה להקריא לכם קטע שכתב, דרך אגב תיקחו גם את סדר ראש השנה, כי זה מה שאמרנו, מצוות מעשיות שיוצרות כלים לקבל את האור, לשמר את האור. הנודע הרב הגאון רבי ברוך רוזנבלום שליטה, סיפור על כך שצריך האדם להישמר מכל דיבור לשון הרע ורכילות האסורים. ישנו יהודי גיבור אמיתי ושמו הרב רבי אברהם שטיינר, ניצול שואה מבני ברק שהלך לבית עולמו לפני כמה שנים. בימי השיבה סיפרו ילדיו לראשונה על מסירות נפש של אביהם בעבודת השם מתברך, ובפרט בנושא של שמירת הלשון. כדרכם של ניצולי שואה אשר אינם מעוניינים לספר את אשר עבר עליהם במקום התופת הנוראה בשואה, קשה עליהם המלאכה הזו לחזור לימים אפלים ולעורר את צערם וכאבם הנורא השקוע אי שם בליבם. הרב רבי אברהם שטיינר, זכר צדיק לברכה, הוא נולד בעיירה דוקלה שבפולין בשנת תרעב. לך אגב, מתי היה מלחמת העולם השנייה? בשנה העברית? מלחמת העולם הראשונה 1914
14. תרעב. מלחמת העולם השנייה תרצח. אה, קלטתי. נכון. מלחמת העולם השנייה תרצח, מלחמת העולם הראשונה תרעב. הוא נולד ב... הוא נולד בעיירה בפולין בשנת הרעב. מיד לאחר השואה הוא עלה לארץ ונשא אישה וזכה להקים משפחה מכובדת. כל ימיו הוא שתק ולא סיפר לילדיו על מה שעבר עליו בשואה. אך בשנותיו האחרונות, כשהנכדים גדלו והפצירו בו, הוא קצת סיפר להם מהחוויות אשר חווה, רק מעט מאוד, וכך הוא מספר. יום אחד זה התחיל, נשמע כרוז בעיר שעל כל היהודים להתרכז בכיכר העיר, רק עד לצהריים, ככה אמרו להם ממח שימם, כהגדרתם של הנאצים. אף אחד לא דמיין שהולך לקרות הנורא מכל. כולם התאספו בכיכר העיר, ובצהריים כבר לא נתנו להם לשוב אל בתיהם. תחשבו, הם הגיעו לשם בלי תיקים, בלי כלום. הבגדים שעליהם אמרו רק איזה אספה, הם אמרו עוד מעט חוזרים לארוחת ערב. משם הם כבר לעולם לא חזרו לבית שלהם. אברהם הצעיר עוד ניסה לרוץ לביתו, ואף שברח מידי החיילים גילה שהבית ריק. הוא שב לכיכר ונלקח יחד עם כולם למחנה. הוא מספר, זה היה ממש כמו בסיפורים הידועים, עברנו סלקציה, הזקנים והקשישים הופנו לצד אחד, ואילו הצעירים ואני בתוכם הופנו לצד שני. לא ממש ידענו מדוע מפרידים בינינו. רבי אברהם נלקח למחנה השמדה, והיה למעשה מהיהודים הראשונים שהובלו למחנות בתנאים לא אנושיים. בהיותו במחנה, בכל כמה ימים, הגיע קצין אסס והקריא שמות. של 3 או 4 יהודים. התחביב של הנאצי, מח שמו וזכרו, היה לרצוח את אותם אלה שנקה בשמותם. האסירים כבר ידעו כי מי שהקצין קורא בשמו, גורלו נחרץ למוות. כל האסירים שנבחרו נלקחו לביתן קטן, משם בקו מאוחר יותר צרחות וזעקות של כאב נורא. הם הומתו בעינויים קשים, בשיטות שונות ומשונות. אותם אסירים שנותרו בביתן המגורים התפללו להשם שרק יישארו בחיים. וכאן מתחיל החלק העיקרי של הסיפור. באחד הימים, כדרכו, הגיע הקצין הנאצי האכזר, יימח שמו וזכרו, משחרר לטרף. הוא הקריא 4 שמות. האסיר הראשון וגם השני והשלישי קמו ויצאו מהביתן. הרביעי, שנקרא לו בשם בדוי ברקוביץ', לא קם, לא התחשק לו למות היום. הוא ישב ליד רבי אברהם שטיינר ורעד מפחד. כשראה הקצין הרשע שהאסיר הרביעי לא יוצא מהביטן, החל פשוט להתרגז, הוא החל לצרוח בזעם. שיין, מי זה ברקוביץ'? ברקוביץ' זו הזרה האחרונה, קום וצא החוצה מיד. ברקוביץ' רעד מפחד ולפתע הצביע על רבי אברהם ואמר לקצין בקול רועד, זהו, זהו ברקוביץ', נו ברקוביץ', תצא כבר, מה אתה מתמהמה? רבי אברהם עשה חשבון מהיר, אם אני אומר לקצין שלא קוראים לי ברקוביץ' אלא דווקא זה שהצביע עליו, הקצין כנראה ייחס שעושים ממנו צחוק ויהרוג את שניהם. הוא החליט לשתוק ולצאת החוצה. לא אמר כלום, מה הוא ברקוביץ' אומר זה ברקוביץ' והוא שותק ויוצא החוצה. הוא יצא יחד עם 3 האסירים הנוספים ונלקחו מהמקום על ידי קצין האסס. לביתן בו מתו קודם לכם במשך שבועות אסירים ששמה מוכרז לצאת החוצה. בייסורים קשים ונוראים. והם המתינו ופשוט חיכו למותם. השעות נקפו ואף אחד לא בא לבצע את המשימה. אחרי כמה שעות שנדמו כמו נצח, הם שמעו צעקות נוראות מכיוון הביתן בו התגוררו עד כה. קולות של יריות התהדדו באוויר, ולאחר מכן הסתררה דממת מוות. אותו קצין נאצי, אכזר למח שמו וזכרו, נכנס אליהם ואמר שהיום הוא החליט לשנות ממנהגו. ובמקום לרצוח את אלה שהוא קרא בשמם לצאת החוצה, הוא בחר להוציא להורג את אלו שנותרו בביתן. רבי אברהם ניצל ממוות בזכות שביטר לאותו ברקוביץ' ויצא החוצה במקומו. כשהיה רבי אברהם מספר זאת לנכדיו, הוא נהג לומר, כששותקים, לא מפסידים. הרב שטיינמן אמר, כשמבטרים, לא מפסידים. תמיד תמיד מרוויחים. להפך, היה אומר רבי אברהם לנכדים שלו, כששותקים, רק מרוויחים. מי שלא עונה, הוא הבעל הבית על המילים, וברגע שעונים, המילים הם בעלי הבית עליו. רבי אברהם שטיינר, זצ"ל, נפטר בגיל 96, מתוך אריכות ימים ושנים, ובריאות איתנה עד לימיו האחרונים. חתם הרב רוזנבלום ואמר, כתוב בפסוק, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. פיו זה בגימטריה 96, בדיוק כמו השנים שזכה לחיות רבי אברהם. הוא זכה ל-96 שנות חיים, בזכות ששמר את פיו מלדבר, ושמר את עצמו מצרות.
הייתה זו דרך חיים אמיתית של שמירת הלשון. רבי אברהם הרבה לשתוק ונהג לומר לילדיו, למה לך לדבר? מה יצא לך מזה? מה תרוויח מזה? פשוט מדהים. בואו נתחזק כולנו בשמירת הלשון ובדיבורים מיותרים, להימנע מדיבורים מיותרים, וכל זה לזכרם של 6 מיליון הקדושים השם יקום דמם, וגם לזכרם של כל הקדושים, חיילים שלנו, שמסרו את נפשם על קידוש השם, מסרו את נפשם בגלל שהם יהודים, שאין ספק שהם זכו בפיס, בגלל שהם נמצאים ממש ממש תחת כיסא הכבוד, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו רק גזרות טובות, גזרות טובות, שנה טובה ומתוקה, שהקדוש ברוך הוא ימלא את כל מי שיות ליבנו לטובה ולברכה, אמן כן יהי רצון. אנחנו נעשה עכשיו ברכה אחרונה, אנחנו 10. Thank you.